להתעמלות מים וספינינג. יש לה שני ילדים, חלקו חיצוני, חלקו פנימי. Inside the sauna, okay, like 30. How this sauna? This is, you see here the... 90 מעלות. וג'קוזי. קריסטלים. חבל שאין את הריח. מעלות, 90 מעלות, עברור אוטומטי. That I didn't see. ופותח את דרכי הנשימה. דאמפ באת. חדר הרגעות. חת מלח. סאונה שעושים עם הגבות. ספינינג. די, קוראים לי, עוד שעד. דחת בפריט.